תקופה חשוכה להרבה יהודים, ואנשים אמיצות לא יצאו אל האור. דונה גרציה מנדס, אלמנה משלנו, נותרה עם חברת זעפרן ופילטר. בחברה היא שלטה, זו דוגמה לכולם, וגם לא שכחה את ביתה לחתן. אבל אז התעללה בכנסייה מוכת כוח, ודרשה ממנה את הדת להחליף. ודונה החליטה אל הבלגים. אם הוא טירוף לא עוזר גם פלפל חריף. שם כבוד לניתן, הנימוס בשמיים, וכל עסקיה צומחים בלעין. אחותה לידה, וטובות הן השתיים, והבן שהקים מתרומם השחקיים. אך פתאום קיסר ארצות השפלה התעניין באושרה העצום של משפחת מנדס, ודונה הבינה כוונת המכוון, וברכה חיש מהר ממלך דורס. בוונציה העיר המים ממתה, היהודים שם כמעט אזרחים רגילים, את השם המקורי יותר רמחה, אמרו דון הנשיא ויסקי דבינו. כשדונה דיברה, הכברים האזינו על ניהול מספנות ועזרה הישועים, היא דאגה לתרגום התנך ללדינו, השפה בה היו מדברים יהודים. הסולטן הטורקי מעריץ לא בסתר, קרא לגברת, הפליגי אליי, שבקושטה עגנה ספינתה, שמה קטע, כמו מלכת האימפריה, עובדה עד הלאה. בזהב ובכסף נמנע מלחמות, אבל גם אביונים צרפה לשולחן. ולאימפריה לא צריך איזה בית לגלל, אז אימפריה חכרה בתשלום מזומן. על דונה כתבו אגדות ושירים, אך לישראל לא הגיע ונותר החלום. היא היהודיה מפורטוגל שהזיזה הרים, ואת טבריה עצמה מתקנים עד היום.